מכבי תל אביב ערכה את מסיבת העיתונאים שלה לקראת עונת 2024-25 ולא מעט דברים מעניינים נאמרו שם. אני משה ליקמן מאתר ספורט סאבי ואני אביא כאן את התובנות המרכזיות שלי במסיבת העיתונאים שעסקה בכל מיני נושאים, החל מהשינויים בהנהלת הקבוצה והתקציב והפועל תל אביב והמטרות לעונה הקרובה, ועודד קטש ואיך הוא רואה את המקום שלו בקריירה כיום. היו כל כך הרבה נושאים מעניינים שעליהם אני רוצה לדבר, אבל רגע לפני כן אני רוצה לקרוא לכם להירשם לערוץ, כי רוב האנשים שצופים בסרטונים עוד לא עשו זאת, אז זה הזמן. המטרה שלנו היא 900 אנשים רשומים בזמן הקרוב לפני פתיחת ליגת העל, אז בואו נגיע למטרה הזאת. בנוסף, אם אתם נהנים מהסרטון הזה אז תנו לייק כדי שזה ייחשף לכמה שיותר אנשים. המטרה שלנו היא 30 לייקים לפחות, ותישארו עד הסוף כדי לקבל את כל מה שאתם צריכים לדעת על מסיבת העיתונאים המסקרנת של מכבי תל אביב, ותגיבו מהם התובנות שלכם. האם אתם חושבים שמכבי תל אביב תצליח לעשות עונה מעל הציפיות? האם הקבוצה הזאת בבעיה הן בזירה המקומית והן ביורוליג? בואו באמת נתחיל. אז מכבי תל אביב ערכה מסיבת עיתונאים שכיאה לתקופה שבה אנחנו נמצאים עסקה לא מעט במלחמה, והראתה פעילויות קהילתיות חשובות שהמועדון עשה ואיך אנשים הגיבו, ובאמת זה היה אפשר להגיד מרגש לראות מה המועדון מנסה לעשות כדי שהחטופים יחזרו הביתה ושהמצב פה השתפר. והדברים האלה הורגשו גם אצל המאמן עודד קטש ואצל המנכ"ל הנכנס מודי פלד שדיבר לראשונה. ומודי פלד אמר שמבחינתו מכבי בעונה הקרובה משחקת לא רק בשביל עצמה, היא מייצגת גם את מדינת ישראל כמובן, את הכדורסל הישראלי, ושהוא אמר שזוהי הקבוצה של המדינה, שככה היא תמיד הייתה וככה היא תמיד תהיה. ועודד קטש דיבר על העונה האחרונה של הקבוצה, על הקשיים שהיו בעקבות הבקשה לארח מחוץ לישראל, כמובן כי אי אפשר לארח פה, אז אנחנו יודעים שהדרישה של היורוליג הייתה לא לארח בישראל. ועודד קטש דיבר כמה זה היה קשה מצד אחד, אבל מצד שני מכבי הראתה את הרוח הישראלית שלה. הוא ממש אמר דברים מאחדים וחשובים בתקופה הזאת, ואמר שזה מה שהם יביאו גם לעונה הקרובה, למרות שרבים רואים אותם כפחות טובים ממה שהם היו, שהם יביאו את הישראליות הזו והתגברו על כל הקשיים. ועודד קטש גם דיבר על האופי של השחקנים, על האופי הבאמת חיובי שיש בקבוצה הזאת, שזה משהו שלא רואים בכל קבוצה גדולה, ואני חושב שזה גם מה שאמור להבדיל בין מכבי תל אביב אולי לבין קבוצות אחרות. ואנחנו רואים את הפועל תל אביב שלא ברור איך זה יתגבש לאורך זמן, ולעומת זאת מכבי תל אביב כרגע זה נראה שהיא נהנית מחדר הלבשה בריא וגם מכדורסל טוב. זה נראה שדבר אחד לא בא על חשבון השני, וזה מאוד חשוב מבחינת מכבי תל אביב. ובכלל, כיאה לקיץ שהיה עם ההתחזקות של הפועל תל אביב, אז כן היו שאלות על הפועל תל אביב, ושמעון מזרחי היושב ראש הדגיש שמכבי לא מסתכלת אל עבר הצד השני של הכביש. שמעון מזרחי אמר שהתקציב של מכבי לא השתנה ביחס לעונה שעברה. ובכלל עודד קטש דיבר על זה שההתחזקות הזאת עושה טוב לכדורסל הישראלי, והיה גם מאוד מעניין לשמוע אותו מדבר על המקום שבו הוא נמצא בקריירה, מאמן ראשי במכבי תל אביב ביורוליג כבר עונה שלישית ברציפות. והוא אמר שכששואלים אותו מה החלום שלו, אז זה בעצם החלום. הוא עכשיו מגיע לאיפה שהוא רוצה להיות. הוא אמר להיות מאמן מכבי תל אביב, לאמן ביורוליג זה הטופ ומה שהוא מכוון אליו.
והוא אמר גם שעם כל התחזיות שיש סביב הקבוצה, שלא רבים מחזיקים ממנה ככזאת שיכולה להגיע לפלייאוף ביורוליג או אפילו לפליין, הוא אמר שהקבוצה תהיה כמובן כמה שיותר תחרותית ושהם לא ישתמשו בזה כתירוץ אלא כאתגר, ושהאתגר הוא עוד יותר מיוחד ככה. אז זה היה מאוד מעניין לשמוע מעודד קטש. היו גם כמה שחקנים שדיברו, בין אם זה רומן סורקין, שהספורט רבי ג'וש הליקמן שאל אותו האם הוא יכול לעשות את קפיצת המדרגה הנוספת שאנחנו כל כך מצפים לראות ממנו, לא רק בליגת העל אלא גם ביורוליג. סורקין אמר שהוא קודם כל רוצה לעשות את מה שהוא עשה עד עכשיו, להביא את הלחם והחמאה שלו ובעיקר לעשות את מה שטוב בשביל הקבוצה. וגם שמענו את אלפא קאבה, הרכש החדש, מדבר לראשונה, וגם כאן חשוב לדבר על אלפא קאבה ולציין שמכבי תל אביב הביאה אותו כחיזוק לעמדת הסנטר בעקבות פציעתו של וניאן גבריאל. וקאבה צרפתי כמו ג'יילן הוד, והוא דיבר על זה שהוא שמח שיש עוד מישהו שהוא יכול לדבר איתו צרפתית. הוא דיבר על זה שהוא שמח להיות פה, כמובן שהוא בחוזה זמני אבל זה שחקן מוכשר ברמות הגבוהות של אירופה, גם אם הוא עוד לא כמובן שיחק ביורוליג. זה שחקן בהחלט שיש לו מה לתת למכבי תל אביב. נקודה מעניינת נוספת שהייתי מציין היא כששמעון מזרחי נשאל על העזיבה של המנהל המקצועי אבי אבן ובכלל על השינויים בהנהלה, גם המנכ"ל אדלי מרקוס הוחלף במודי פלד, ושמעון מזרחי דיבר על אבי אבן, סיכם מה אבי אבן כמובן עשה במכבי תל אביב, שהוא עבד 18 שנים בקבוצה בשלל תפקידים, הוא פירט באיזה תפקידים, אבל הוא נשאל ספציפית מה היו הסיבות לעזיבה של אבן, והוא לא נתן שום תשובה שמראה מה היו הסיבות. ואני חושב שאוהדי מכבי תל אביב הם אולי צריכים להיות מתוסכלים ממשהו כזה שהם לא מקבלים מהמועדון או משמעון מזרחי במקרה הזה את המידע על מה קרה עם אבן. גם אם אי אפשר לספר כמובן הכל, הם לא בדיוק קיבלו תשובה. התשובה היחידה פה הייתה שאבן עבד במועדון במשך שנים. שמעון מזרחי אפילו לא ציין תחושת מיצוי או משהו כזה של אבי אבן. אז אני חושב שיש הרבה שאלות שאוהדי מכבי תל אביב עוד לא קיבלו תשובות עליהם אחרי קיץ מאוד קשה, ואולי זה בראש סיפור אבי אבן, והמועדון פשוט לא נתן הסבר אמיתי ללמה הסיפור הזה קרה. אבל אולי בהמשך מישהו יפרט מה בדיוק היה שם. בינתיים מכבי תל אביב תנסה להפתיע בפתיחת עונת היורוליג. יש לה משחק מול וילרבן בבית במרכאות אפשר להגיד בראש השנה בבלגרד, וכמובן שזה משחק מהמשחקים המעטים אולי שהיא באה כפייבוריטית מובהקת, והיא תצטרך למצוא את הדרך לנצח את המשחק הזה, כי אם לא אז מן הסתם הדיבור על הקבוצה כבר יהיה קשה יותר ויהיה אחר. אז יהיה מאוד מעניין לראות מה יקרה. אני משה אליקמן מאתר ספורט סאבי, ונהניתי לדבר על מסיבת העיתונאים של מכבי תל אביב, שבסך הכל הייתה מרתקת, נתנה הרבה מידע, הייתה חשובה במהלך המלחמה עם המסרים החיוביים שמכבי והעומדים בראשה הפיצו, ושוב לא התקבלו כל התשובות לנושאים בוערים אחרים במועדון, ואולי בהמשך נראה את זה. אבל זהו להפעם. אם נהניתם מהסרטון אז תנו תגובה, לייק, כמובן גם להירשם לערוץ. נהניתי מאוד לדבר על מסיבת העיתונאים הזאת, וגם אציין שמכבי ככה חילקה לנוכחים במקום שי בסיום המסיבת העיתונאים, אז זה היה מאוד יפה לקראת ראש השנה, ונאחל למכבי תל אביב פתיחת עונה מוצלחת ביורוליג. שם היא בינתיים הנציגה הישראלית
היחידה, ונתראה כבר בקרוב.